אוספים. יש אחד שהיא שונה מהאחרים, היא גרה מעליי אחד שרת 3 קומות, שתיהן מהצבע תכלת, הכוכבת של הספרית, וכל בוקר היא עוברת ואומרת לא, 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 לא מחפשת תירוצים, בשכונה כולם יודעים, היא חופשייה, לא אכפת למה כולם אומרים, האף שלה בענני, היא שומעת ככה, לה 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 אוקסיונר. היא חופשייה, לה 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 אוקסיונר. אל תעשה מהירות עכשיו, הוא יסגור אותך. יסגור אותי. לא, כאילו חשבתי שהוא ילך הצידה ואז כמעט הייתי. כן, אני יודע, הייתי מוכן. סגור אותו. אין לי מה לסגור. וואו. אתה היית פוקס. יואו! איזה פוקס! פוקס נדיר. עוד פוקס נדיר. אני ילד פוקסנר, אבל אל תחשבו שאני לא טוב. אני טוב, אני לא גם פוקסים לפעמים. ולפעמים גם סתם. אוי שיט. טוב. טוב, זה לא ממש טוב. עכשיו סגור אותם. מיי גודנס. בום פרחה. יש לנו עוד 5 משחקים לסרטון הזה. תעשו לייקים אם אהבתם, אם לא תעשו בוז, אנחנו לא נעלב או משהו כזה, אבל בבקשה תעשו לייק וזה יגרום לנו לעשות עוד סרטונים. תודה. וואו, זה היה מבהיל. 4. קיבלי. אם אהבתם לייק, אם לא אהבתם גם לייק, ואם אהבתם כפול, סאבסקרייב ולייק. וגם תירשמו לערוץ הרשמי, כן? יש לי שתי זה. יש לי רק ערוץ אחד. יש רק 2 פרקים. וואו, אתה פוקסיונר. לגמרי פוקסיונר. נב. 3. אוקיי, אני אנסה לעשות את המשחק הזה קצת יותר ארוך בלי לאמצע. אוקיי, אני בינתיים מנסה ללכת כזה איתי. היא עושה רק מה שבא לה, ואלף מתחיל. צלה. שים חדש. סתם. וואו, הוא לא נפסל. תודה. סליחה. טוב, אני הולך להביא. הוא מת. ואז גם אני מתחיל. 2 משחקים. כלום משהו. אז בטח את אומרת שהכל... את לא חייבת לקרוא, גם אם אחת מהחוק לנקרוא. לא אמרתי לך שום דבר. לא אמרתי אף פעם, מה עשיתי לא בסדר לא בטעם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. בטח את אומרת שהכל היה סתם. משחק אחרון. ארי, משחק אחרון.
משחק אחרון להיום. תזכרו לעשות לייקים, 1000 גם. 999 מינימום. אולי אפשר גם לעשות 300,000. כן, כן. את לא חייבת לי כלום, גם אם בחרת לעזוב ולקום. לא אמרתי לכם לא. It's time for a new beginning. It's time for pure electric driving pleasure and innovative. חופשיה. למה אתה עושה את זה ככה? אל תיקח. כי ככה זה מכוון. קודם זה היה הפוך. אם אני עכשיו נפסל יש אחד שהיא שונה מהאחרות. סוגיות הסרטון. מעליי מרחק של רק 3 קומות, שניהם מהצבע תכלת. הכוכבת של תקרא לאריאל מהר. וכל בוקר היא עוברת ואומרת. אוקיי, עכשיו זה באמת אחר. תקרא לאריאל מהר, תגידו שזה ספר אחרון, צריך לסגור את זה. נו, מהר. אריאל בא ותסגור את הדלת! מה הדלת? מה? מה הדלת? שיבוא לסגור, פשוט שיבוא. מהר, דחוף. חבר'ה, זה הסרטון האחרון לבינתיים. הפסדתי כבר פעמיים על הסרטון האחרון. כאילו זה הסרטון... ראית גדול? זה הסרטון האחרון... זה המשחק האחרון לסרטון הזה. תעשו מלא לייקים ותרשמו לערוץ. אנחנו נעשה עוד ועוד. אם אתם חושבים שהוא טוב, תודה. תעשו תגובות למטה. ויאללה ביי. עוד מעט תהיה ביי. קרוב עוד מעט. כי הוא הולך להיפסל. קרוב. אתה אומר את זה? יאללה ביי. אהבנו אתכם מאוד. אם צפיתם, תודה רבה.